Thank you.
בת קול של השכינה, בת קול של השכינה. Thank you.
מתי אדוני, עד מתי אשכבה בין שפתיים? עד מתי אדוני? ובין תנור וחיריים יחו לי העיניים. את ירושלים. Thank you.
שמעתי מחמדני. אשאל מן נשיקות פיהו ישקני, ובימין חשקי תחבקני. נגילה בינאות דשא ומעיין גני, דייקי אחי שנה את רצון, ותשאבי מים חיים בססון. אשלח גדי איזי מן הצון,